המראות האסטרונומיות, נקרא לזה ככה, ואמרנו כבר שהרב קוק לוקח את הדברים האלה והופך אותם לרעיונות. עמוד, ברכות דף נ"ח, עמוד 185 לעמודי העין היה, ואנחנו נמצאים בשורה שנייה מלמעלה. שואלת הגמרא, מהי אש? אנחנו הזכרנו שיש קבוצת כוכבים שנקראת אש, ויש קבוצת כוכבים שנקראת קימה, אז אולי נתחיל מהשורה לפני כן. מהי קימה? אמר שמואל, כמאה כוכבי, כן? כמו מאה כוכבים. אמר אלי דמחנפן ואמר אלי דמבדן, יש כאלה שאומרים כמו מאה כוכבים מכונסים, ויש כאלה שאומרים כמו מאה כוכבים מפוזרים, על זה דיברנו כבר בפעם שעברה. מהי אש? מה זה אש? אמר רב יהודה, יוטה. אז שואלת לגמרא, טוב, ומה יוטה? מה זה יוטה? אמר אלי זנבתלה, ואמר אלי רישה דאיגלה. כלומר, יש כאלה שאומרים שזה זנב ותלה, כן, במזלות, ויש כאלה שאומרים שזה דווקא הראש של השור. אומר לנו רשי, כן, מה יוטה? כן, דקיים עליו מזנב תלה וכו'. רישה דאיגלה, ראשה של עגל. מה זה עגל? והיינו מזל שור. והוא נמשך אחר מזל תלה, ראש שור סמוך לזנב תלה, שכן הסדר תלה שור תאומים. ואז יוצא שהכוכבים האלה שייכים או לראש של השור, או לצד השני, לזנב של התלה. אז אמרנו, או רשע דאיגלה, או זנב תלה. ומסתברא, אומרת הגמרא, כמאן דאמר זנב תלה. למה? דכתיב, ועיש על בניה תנחם, או תנחם. כלומר, עיש מחפשת את הבנים שלה, את הכוכבים שהלכו לה לאיבוד. אלמה חסרה, זאת אומרת, כנראה יוצא מכאן שלעיש חסרים כוכבים, ומתחזי, כן, כטרפה דטריף, כן? מה זה אומר? זה נראה כמו משהו שהוציאו וסתמו אותו, ואז הסתימה לא בדיוק מתאימה לגודל. ועד כאז לה בתרה, וזה שהיא הולכת אחרי קימה, ואמרה לה, אהב לבני, כן? תני לי את הבנים שלי, תני לי את הכוכבים. איך זה קרה? שבשעה שביקש הקדוש ברוך הוא להביא מבול לעולם, נטל שני כוכבים מקימה והביא מבול לעולם. וכשביקש לסותמה, נטל שני כוכבים מן העיש וסתמה. כלומר, לקח שני כוכבים מהעיש וסתם את החור שהיה בקימה. שואלת הגמרא ולהדרינו לה, אז למה הוא לא מחזיר את אותם הכוכבים? למה הוא סותם את זה בכוכבים ממקום אחר? עונה הגמרא, אין הבור מתמלא מחולייתו. כלומר, אם אתה לוקח בור, חופר אותו, ואחר כך מחזיר את אותו החול, אז תגלה שזה לא בדיוק חוזר ונהיה אותו דבר, זאת אומרת, זה לא מכסה את אותו דבר. וגם כאן, אם היית לוקח כוכב ומחזיר, זה לא היה סותם את החור כמו שצריך. זה חד פעמי. מה? זה חד פעמי שלו. מה חד פעמי? הסתימה של הכוכב זה חד פעמי. אולי. אינני. אין קטגור, נעשה סנגור, מכיוון ששני הכוכבים האלה שיצאו הם הכוכבים שבגללם הגיע המבול, אז כדי לתקן את העולם לא משתמשים בדברים של פורענות. שואל לגמרא ולברא לתרי כוכבי אחרים, אז למה הוא לא ברא שני כוכבים אחרים? למה הוא היה צריך לקחת את זה מאיש? אומרת לגמרא, אמר, סליחה, אין כל חלש תחת השמש. הקדוש ברוך הוא ברא את כל מה שיש בעולם בבריאת העולם, והוא לא מחדש יותר דברים. כל הדברים זה רק טרנספורמציה של דברים שכבר קיימים, ולזה קוראים היום חוק שימור החומר. חוק שימור החומר זה אומר, מה? אנרגיה. חומר ואנרגיה היום זה אותו דבר, כן. חוק שימור החומר שבא ואומר, אין תוספת של חומר לעולם. או תוספת של אנרגיה לעולם. הכל זה מעברים בין חומר לאנרגיה, אנרגיה לחומר, חומר לחומר אחר, אנרגיה לאנרגיה אחרת, אבל כמות האנרגיה והחומר בעולם נשארת בעצם קבועה. מה עם שני הכוכבים המיותרים שנשארו, שסתמו והוציאו אותם? שאלה טובה מאוד, לא יודע מה קרה איתם. שאלה יפה, כן? אמר רב נחמן, עתיד הקדוש ברוך הוא להחזירן לה, דכתיב, ועיש על בניה תנחם. כלומר, היא תנחם על הדבר הזה. מתי? כאשר יחזרו. אותו דבר כמו שרחל תנחם כאשר הבנים שלה יחזרו. אומר לנו רשי, והי דאז לה, בעמוד 187, והי דאז לה עיש אחרי קימה, ואמרה לה, הב לי בנים, תני לי שני כוכבים שלי.
ולהדר לקימה אותם כוכבים עצמם שנטל ממנה וכולי. עכשיו כל הדבר הזה כמובן הוא איזשהו דבר אסטרונומי כזה או אחר, אבל הרב קוק לוקח אותו לכיוון רעיוני, רעיוני אחר לחלוטין, וזה מתחיל מקוף למד ג' בעמוד 185. אז אמרנו שאש זה יוטה, ויוטה זה זנב טלה. המילה יוטה היא מילה קצת מוזרה, היא לא בשום שפה או משהו. מה זה יוטה? כן? כן, אם היינו כותבים את זה בתת והי, זה נכון, ואם זה היה קיים, אז גם זה היה נכון, אבל יוטה ביוד ואב תף ואלף, זה משהו אחר. יכול להיות שסכין גם. זה גם כן יוטה בתת. ורשי דווקא, לא רשי, הרב קוק ישים לב דווקא למה אומרים יוד ואב תף ואלף. וחוץ מזה, כל הסיפור הזה, מה הוא בעצם אומר? אומר הרב קוק, מוסדות העולם של המציאות הכללית הם החיוב והשלילה המתרכבים על ידי כוח המרכיב המפתח והמצייר. כלומר, יש כוחות בעולם של התקדמות, הוספה, חיוב, ויש כוחות של עצירה ושלילה. ויש כוח שככה לוקח את שני הכוחות האלה ועושה מהם דבר אחד. ביחס לגופים החומריים... לא, זה למדנו פעם שעברה, כמאה כוכבי. ביחס הגופים החומריים, סליחה, ביחס הגופים החומריים, הוא הקור והחום. חום זה יש, וקור זה אין. שימו לב, זו נקודה שהרבה אנשים אולי לא מודעים לה, אבל אין כזה דבר קור. קור הוא איננו תופעה. יש חום ואין חום. לכן יש גם נקודה שנקראת האפס המוחלט. ברגע שהצלחת להוציא את כל החום, או אם תרצו ברמה המאוד קטנה, את כל התנועה של האטומים, אז הגעת לאפס. אי אפשר לרדת יותר נמוך, כי אתה לא יכול להגיע למהירות יותר נמוכה מאשר המהירות אפס. לכן יש קור מוחלט. אין כזה דבר, לפחות לפי מיטב ידיעתי, חום מוחלט. חום, ככל שתוסיף יותר אנרגיה, כך יהיה יותר חום. אבל קור מוחלט יש, כי ברגע שהוצאת הכל, אי אפשר להוציא יותר. לכן חום הוא דבר שקיים, וקור הוא פשוט היעדר חום. מה עושה המקרר? המקרר לא מוסיף קור, אלא לוקח חום. זה נשמע קצת מוזר, אבל מה אפשר לעשות? זה נכון. מה? לא, לא, לא לחות, אני מדבר על חום. כן? מקרר לא קשור ללחות דווקא. נכון שכתופעת לוואי מהדבר הזה יכול להיות עוד לחות ודברים אחרים. אם תרצו אגב לראות... נכון מאוד. חום וחושב אותו דבר. הרמב״ם מקדיש לדבר הזה פרק במורה נבוכים, והוא אומר שהרבה מאוד אנשים מתבלבלים ומייחסים לאין תכונה של יש. כן? הסיפור המפורסם על... מה? חושך מצרים זה אחת הדוגמאות הבעייתיות בפירוש, כן, וים יש חושך, מה זה בדיוק, נכון. אבל אם תרצו דוגמה על הסיפור המפורסם של חכמי חלם, שמישהו ליבד אותם איך מכינים בייגלה, צריך לקחת חור ואז לעטוף אותו בבצק, ואז כן, לאפות את שניהם. וכשהם שאלו, ומאיפה נשיג חורים, אז הוא אמר, אני אמכור לכם הרבה בייגלך, וכשאתם הולכים למכור את הדבר הזה בחלם, אז תגידו לקונים שכשהם גומרים לאכול את הבצק, שיחזירו את החור, כן? עכשיו כמובן שכל זה מבוסס על האשליה, כאילו יש כזה דבר חור. אין כזה דבר חור. חור זה אומר היעדר של משהו אחר, וברגע שאין משהו שמקיף אותו, ממילא גם אין חור. מה זה יוצא אור? הרמב״ם בא ואומר שבדיוק בגלל זה לא כתוב יוצר אור ויוצר חושך, אלא יוצר אור ובורא חושך. קצת מסובך להבין מה שאומר שם, אבל להערכתי הכוונה, ברגע שנוצר האור יש משמעות לחושך, אבל החושך לא נוצר, כן? החושך אין מה ליצור כי הוא לא דבר כזה, כן? אגב הרמב״ם אומר שם, זה נשמע ממש כאיזה דרוש חסידי, אבל הרמב״ם אומר את זה, שאותו דבר זה על יוצר, עושה שלום ובורא רע. כלומר, הרע איננו קיים, אלא הוא רק היעדר הטוב. זה כבר שאלה קשה מאוד איך להבין את זה, אבל הרמב״ם אומר את זה שם במורה נבוכים. אז אני ממשיך. ביחס הגופים החומריים... במדבר יעבור.
שמה? כל פעם היה שומר עלינו, אז בא כל הרע, של הנחשים, כל הקרבים. אם הקב"ה לא שומר עלינו. זה נכון, מה עם הקושי? נחשים טוב. נכון. מה עם הפסוק סור מרע ועשה טוב? סור מרע זה לא אומר שהרע קיים. זאת אומרת, סור, אם תרצה לתרגם זה סור מלא טוב ותבוא לטוב. בסדר? זה... ממה עשה? אתה לא יודע מה זה רע. מה? אתה לא יודע להגדיר, זה מה שאין הגדרה. נכון שההגדרה של רע לפי הרמב״ם זה חוסר טוב. כן? כמו שההגדרה של חושך. אני אומר הרבה פעמים יש כאן חושך, אבל זה לא נכון. צריך להגיד אין כאן אור. השפה מאפשרת. טוב, אז אמרנו שוב, החיוב והשלילה ביחס הגופים החומריים הוא הקור והחום. הקור זה השלילה והחום זה החיוב. החום המפשט ומרקע ומפזר כל חומר, מוציא תולדות, מחולל ומוליד. כן, כשיש חום, אז מתחילים לצמוח הצמחים ומתחילים החיים להיראות, האביב למשל. ומה עושה הקור? הקור המכנס ומקמץ ומרכז, כן, הוא זה שמגביל את הדברים. קימה, כן, בצינה שלה, וכסיל בחמתו. קימה היא הכוח של הצינה, של השלילה, והכסיל זה הכוח של החום, של החיוב. האש נגזר ממעשה הפועל בכוחו, בהרכבה, בהצטיירות, בהגבלה של כל כוח לערכו, החום והקור, החיוב והשלילה. כלומר, עכשיו כשאתה עובד על שני הכוחות, על הכן ועל הלא, אתה צריך לתת לכל אחד מהם תחום. אם תיקחו למשל בחינוך, אין אז... יש דברים שאתה צריך להגיד עליהם לא, ויש דברים שאתה צריך להגיד עליהם כן, ולכל אחד צריך להיות גבול. מי שאומר לא ללא גבול, יוצר בעיה. מי שאומר כן ללא גבול, יוצר בעיה. אז צריך לבוא ולהגביל את כוח השלילה ואת כוח החיוב. הכוח המחולל והפועל צריך שיהיה בו כוח הפרטיות. לשלוט בפועלו על כל נקודה פרטית מנקודות המציאות, לחבר ולהפריד, לחמם ולקרר, להעמיד ולשנות. אין, כלומר, הכוח הזה צריך לבוא ובכל נקודה, לבוא ולתת לה את החום הנכון, את הקור הנכון, את החיוב הנכון, את השלילה הנכונה וכו'. ועכשיו הוא דורש את המילים. באותיות יתואר ערך הנקודה הפרטית ביוד, האות הניקודית. הרבה מאוד פעמים אלה שדורשים את האותיות מתארים את יוד כנקודה, כן? נקודה אחת. כן? אמנם אנחנו כותבים את יוד קצת יותר גדול מנקודה, אבל זה מתואר כנקודה. ולכן השליטה במקום ספציפי בנקודה אחת, כן? היא הסמל שלה באותיות, זה האות יוד, האות הניקודית. אמנם עם כוח הנקודה, כלומר עם הכוח של הדבר הספציפי, צריך שילווה גם כוח הכללי של היחס והחיבור. התכלית הסובבת מראש המעשים הצופם כחוט וקו, מעריך בהמשך שסימנו הסימבולי הוא האות וו, כן? למה? אז אם אנחנו מדברים על כוח החיבור, האות שמסמלת את כוח החיבור זה וו. למה? וו החיבור. איפה אנחנו רואים את זה פרשת השבוע? ואלה שמות. כל מקום שנאמר אלה פוסל את הראשונים, ואלה מוסיף על הראשונים, כן? אז אנחנו נדבר על זה עוד היום, בעזרת השם. ואלה מוסיף על הראשונים. וו זה גם שאתה מחכה, אתה תולה, זה וו. גם, הוו, הוו מהבחינה הזאת. לא חשבתי על זה. אם אתה מעריך אותו, זה לא סופי. זה נכון, אז אל תעריך אותו. כמובן. שוב, כשדברים הם בלי הגבלה, אז הם משתנים. זה אני מסכים. שוב שזה ג' אז מה? לא, בסדר, אני אומר, צריך לדעת שצריך לשים להם גבול. בהתחבר והתאחד כוח הפרטי עם כוח הכללי. אז רגע, עכשיו יש לנו פה שני כוחות. אגב, למדנו את הדבר הזה לפני הרבה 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 מאוד זמן, באגדת על חזקיהו וישעיהו. כוח הפרטי וכוח הכללי. הכוח הכללי זה מה שבא ואומר, בוא נסתכל על התמונה הכללית. הכוח הפרטי זה אומר, בוא נסתכל על הנקודה הזאת. וגם כאן, בחיים אנחנו צריכים שילוב בין שני הדברים. יש אנשים שמסתכלים רק בבחינה הפרטית, מה קורה כאן ועכשיו, ויש אנשים שמסתכלים בצורה כללית. אם תרצו, יש עכשיו, אני לא יודע אם כבר פרסמו או לא,
אבל יצא לי לתת פה את הדוגמה הזאת בשיעור כמה וכמה פעמים, הנושא של סל התרופות. סל התרופות, אתה יכול לראות אותו כמשהו פרטי, החולה הזה, מה הוא צריך עכשיו? ומצד שני, אני צריך לבוא ולדעת שאני מנהל מדינה, אני לא מנהל רק אדם אחד, אז אני צריך לראות אם אני נותן לזה, על חשבון מי זה יגיע ועוד דברים אחרים, וצריך את שני הדברים, אתה לא יכול להיות רק כללי, ואתה לא יכול להיות רק פרטי. אז אמנם עם כוח הנקודה צריך להיות כוח כללי, וזה האות וב. בהתחבר והתאחד הכוח הפרטי עם הכוח הכללי, יגלה בפעולתו על היסודות והחומרים, או על הכוחות וציורים מופשטים, בתור מערב ומהפך סדרם הבודד הטבעי הנעזב, לכוננם, בסדר מלאכותי לתוצאות החיים. אתה מגיע למקום מסוים שבו אין בכלל ניהול. לא חושבים על הפרט, לא חושבים על הכלל, הכל מתנהל כאיזה כאוס כזה. ואז אתה מפעיל על זה גם את הכוח הפרטי, צריך לעשות את זה ואת זה ואת זה ואת זה, וגם את הכוח הכללי, הרעיון הכללי הוא כזה וכזה, ואז אתה הופך את המקום ממשהו שהוא עזוב, משהו שהוא מתנהל או לא מתנהל, אלא הולך סתם ככה, למשהו מסודר. ההיפוך הזה, הסימן באותיות, אין, על הכוח הפועל המשנה ומחליף הסדרים כדי לכונן את המציאות מכוחות ונמצאים ומושגים בודדים, הוא קיבוץ, לא קיבוץ תל אביב, אלא קיבוץ תו א', תו ואחריו א', כלומר השליטה של היפוך הסדרים ועירובם כערך תשרק, תו שמרי שקוף, סדר הפוך של האותיות, לאלף ב', כלומר, מה זה אומר תו א', אז בדרך כלל כשאני הולך בצורה מסודרת אומרים מאלף עד תף, תף עד אלף זה אומר להפוך את הדברים. לכן, אם אני לוקח את הכוח הניקודי, הכוח שמדבר על משהו ספציפי, האות י', עם הכוח המחבר, שזה האות ו', ואני הופך בעזרתם את הדבר, זה התף א', ומזה תצא ההוראה המסומנת לאש, יוטה. יוטה זה לא סתם שם, אומר הרב קוק, יוטה זה מהות. זה אומר לבוא, לא להסתכל ולהתבונן בדברים כאיזה כאוס, אלא להסתכל, להתבונן בכל אחד מהם בפרטות, להתבונן במבט כללי, לסדר אותם, להכניס אותם לאיזשהו סדר, וכל זה נקרא בלשון קוד יוטה. כן? לא היוטה של ארצות הברית ולא היוטה של הבן. תף ואלף זה אותו יש הקיצוניות. נכון, אבל יש א' תף ויש תף א', כן? פה ההדגשה על זה שקודם תף אחרי זה א', בסדר? ההשקפות השכליות האמיתיות לאט... נכון. ההשקפות השכליות האמיתיות לעצמם מוצאות את מקומן בכל ציורי המציאות, בין הנמצאים, בין המוסכמים, כי גם עולם הרעיונות והציורים הולך במסיבותיו לכונן עולם מלא על פייצת השם של העד תקום. כלומר, את הסדר הזה צריך להכניס גם בדברים המציאותיים וגם בדברים המוסכמים. אני אסביר מה ההבדל בין דברים מציאותיים למוסכמים. נניח שיש רחוב ברעננה שאני רוצה שאנשים לא ייכנסו אליו במכונית. יש שתי צורות שונות לחלוטין איך עושים את הדבר הזה. צורה אחת זה להעמיד שלט, ועל השלט הזה יהיה כתוב עצור, או אין כניסה, או לא משנה מה, או עבודות בכביש, או כל מיני דברים אחרים. מה הצורה השנייה? להעמיד מכשול פיזי, כן, עמודים, קוביית בטון, או לא משנה מה. מה ההבדל בין שניהם? ההבדל הוא מאוד פשוט. אם אני נוסע בלילה, כן, ולא רואה שום דבר באורות קבועים, אז אם היה שם שלט ואני לא ראיתי אותו, אני אכנס לשם. אם היה שם קוביית בטון, אני לא אכנס לשם, זה לא יעזור שום דבר. למה? כי זה עניין הסכמי, כלומר, כתוב בשלט ואתה מסכים לא לעבור שם, אם אתה לא יודע על הדבר הזה, אז הוא לא קיים בשבילך, וזה עניין מציאותי, כן, הקוביית בטון הזאת, ראית או לא ראית, היא נמצאת שם, זה עניין הסכמי. אז הוא אומר ככה, ההשקפות האלה של להסתכל בכלל ובפרט הן נכונות, הן לעולם המציאותי, אנחנו לוקחים, אנחנו חוקרים את עולם הטבע, אנחנו עושים בו איזשהו סדר, אנחנו יכולים לחקור ולעשות ולהגיד, החיה הספציפית הזאת היא כך וכך וכך, ואז אנחנו מתחילים להרחיב את זה, היא שייכת למין מסוים, והמין הזה שייך למחלקה מסוימת, והמחלקה שייך לכך וכך וכך, אז אנחנו עושים סדר גם בכלל
וגם בפרט, ומצד שני, יש גם עולם שהוא איננו עולם מציאותי, אלא עולם של הסכמים. למשל, ענייני חוק. ענייני חוק הם אינם עניינים מציאותיים, אלא עניינים שאנשים הסכימו עליהם. גם בחוק, אתה לא יכול לחוקק חוק כשאתה מסתכל אך ורק על החוק הזה. כן, לאחרונה היו הרבה מאוד דיונים בנושא של חוקים פרסונליים, כן? או חוקים שטוענים שהם פרסונליים, זה לא משנה לי מה. זאת אומרת, אם אתה עושה חוק, כן, שבו כתוב שהוא חל רק על אנשים שהכינוי שלהם מתחיל בבית יוד, בית יוד, כן, ולא דברים אחרים, אז זה חוק שהוא נקודתי. ולמה זה בעייתי? למה זה עלול להיות בעייתי? כי חוק שהוא נקודתי בלבד לא יכול להסתדר עם כל שאר ספר החוקים. מצד שני, אם אתה לא שם לב כשאתה מחוקק חוק מסוים ואתה עושה אותו באיזושהי רוטינה כזאת, אין, ואתה מתאים אותו לכלל אבל לא מתאים אותו למקרה הספציפי כאן, אתה עלול להגיע לבעיות אחרות של חוק שהוא באמת מאוד חשוב, אבל במקרה שיש לנו כאן הוא לא עובד. נניח, אני יודע מה, יש אין כניסה, כמו שאמרנו לפני כן, וכרגע לפני האין כניסה עומד פצוע אנוש, שאם הוא ייסע דרך שם, אז הוא ינצל, ואם אתה תגיד לו, לך תעקוף את זה, הוא לא ינצל. אז אתה צריך לדעת להסתכל גם על המקרה הפרטי וגם על המקרה הכללי, אתה לא יכול להסתכל רק על אחד מהם. מכאן שצריך שההשקפות האלה של הכלל והפרט, הם יהיו הן בעולם המציאותי והן בעולם ההסכמי. הכוח המוציא אל הפועל את ההוויות הטבעיות המורגשות והשכליות בכוח החיבור והציבור, ההכללה והעירוב של הכוחות הפזורות, הכוחות והפזורות הרבים שבמציאות, בהשתתפו אל כוחות אדירים שכל אחד לעצמו ובמידה רבה הוא גבורה קדושה יותר ממסע החיים במקום שהם מתרכזים, כצינה של קימה וכחמתו של כסיל, שמפני כל אחד בפני עצמו אין העולם יכול להתקיים. על כן יבוא אופן ההוצאה אל הפועל יצורים וחיים במידה ובמשקל, על ידי כוח כזה שיש בו את תכונת ההשבחה וההשבטה, להגביל את הכוחות הסוערים העוברים גבול, ועל ידי זה יתגלמו בצורתם הראויה והרצויה לבניין העולם והחיים. כלומר, אם אני לוקח רק כוח אחד במציאות, זה דבר בעייתי. אם אני לוקח רק את הכוח השני, זה דבר בעייתי. כשאני לוקח את שניהם ביחד ומערב אותם, אז אפשר באמת לבנות. לכן, למשל, רוב האנשים נמצאים איפשהו במרכז, כן? במרכז מהרבה בחינות, מבחינה פוליטית או מבחינה, לא יודע מה, ממוצע כזה או אחר. כי אם אתה לוקח את הקיצון, הקיצון הוא לא בהכרח רע, אבל אם יש רק את הקיצון, הוא עלול להביא אותך למקומות מאוד בעייתיים, כי הקיצון מתחשב רק ברעיון אחד, רק באידיאל אחד, רק בדבר אחד. הקיצון השני, מהצד השני, מתחשב אותו דבר, רק ברעיון אחד, ולכן צריך לבוא ולאחד את הכוחות האלה, כדי שבסופו של דבר יהיה משהו שנבנה. לכן צריך לשים להם גבולות, צריך לשים להם איזושהי הגבלה, לא ללכת רק עד הסוף. הכוח של אמירת די, הגבלת שערת הפעולה, יהיה נכון להסתמן בשפלות ידיים ונמיכות ערך. לכאורה, כשאתה אומר די, אז מה אתה רוצה להגיד בזה? טוב, אל תעשו כלום, כן? כן, תפסיקו לעבוד, תפסיקו לעשות. ככה זה נראה. אמנם, מצירוף של נמיכות הערך ושפלות הידיים והיעדר הסתערות הכוחות הפועלים, רק בזה ייבנו ויתכוננו החיים. אני רוצה להסביר את המשפט הזה דרך רש"י מפורסם, ששואל שאלה מפורסמת. יש במעשה בראשית פסוק תמוע ביותר. ומהו הפסוק? זה פסוק שכולנו מכירים אותו. זה מהקידוש. אז אומרים נכון, אז כתוב ככה: ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. והפסוק הזה הוא באמת פסוק מאוד מאוד מוזר, כי מה פירוש המילים ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה? קילה. כן? עכשיו, מה זה קילה?
אז יכול להיות, או לפחות ככה מבינים הרבה מהמפרשים, שהוא עשה משהו ביום השביעי, הוא קילה. עכשיו זה דבר תמוע, הרי כל שביתת השבת שלנו מבוססת על זה, שהוא לא עשה שום דבר בשבת. אז אם הוא קילה משהו בשבת, למה אני לא יכול לחלות אולי לעשות עוד כמה דברים בשבת? אז נראה שיש שני תירוצים. תירוץ אחד בשם רבי שמעון, שאומר, אדם שיודע איתה, אדם שאיננו יודע איתה והוא רגע אב, צריך להוסיף מן החול אל הקודש. יש מצווה, לדעת רבים זה מצווה דאורייתא, להוסיף מן החול אל הקודש. לכן, זמן הדלקת נרות שלנו הוא לא הזמן של השקיעה, אלא מוקדם יותר. וזמן יציאת השבת הוא לא הזמן של צאת הכוכבים, אלא מאוחר יותר. כי אנחנו מוסיפים. ולמה מוסיפים? אומר שם רבי שמעון, כי אדם איננו יודע את איתה ורגעיו, אז הוא לא יודע בדיוק מתי נכנסת שבת, ואם היית אומר לו להכניס את שבת בדיוק, אז הוא היה גולש פנימה, או להוציא את שבת בדיוק, אז הוא היה גולש פנימה. לכן יש עניין של תוספת, אבל הקדוש ברוך הוא שיודע איתה ורגעיו, נכנס בו כחוט השערה, ונראה כאילו קילה בו ביום. כלומר, מתי הקדוש ברוך הוא יפסיק לעשות את הבריאה? בדיוק ברגע שנכנסה שבת, באותו הרגע בדיוק. מי שהיה עומד ומתבונן מן הצד, זה היה נראה לו כאילו הקדוש ברוך הוא עבד בשבת, ועל זה נאמר, ויחל אלוהים ביום השמיעי מלאכתו אשר עשה. כלומר, כאילו הוא קילה את מלאכתו. שאלה מאוד מעניינת, למה התורה בוחרת? למה? לא, זה לא כאילו. מי שהיה עומד בצד, כך זה היה נראה לו. כן? הקדוש ברוך הוא באמת קילה בדיוק באותו הזמן, אבל לאדם זה היה נראה כאילו גילה. עכשיו, אני אגיד, ויחול לו ביום השישי. מה? הוא גמר ביום השישי. לא, אז בקידוש... לא הייתה לנו שאלה. לכן רש"י תירץ שזה כחוט השערה. נכון, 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 בדיוק ככה, כן? עכשיו, יש בזה לדעתי עניין מאוד גדול, אבל זה, כשנגיע אולי לפרשת בראשית, זה לא לענייננו. אני חושב שרש"י פה אומר עניין גדול מאוד להבנת התורה כולה. אבל יש לו עוד תירוץ. דבר שני, כן, או דבר אחר, מה היה העולם חסר? מנוחה. באה השבת, באה המנוחה, מלי אומר, קלטה ונגמרה המלאכה או משהו כזה, אני לא בטוח שאני מצטט, ב-100%, כן? מה זה אומר? מה רש"י רוצה להגיד? העולם היה חסר משהו, כן? בסוף הבריאה של היום השישי. משהו היה חסר, זה מנוחה. ולכן, אני אגיד את זה במילים שעוד רגע אני אסביר אותם אחרת, לכן הקדוש ברוך הוא ברא את המנוחה, וממילא, כן? הוא בורא משהו בשבת. מה? בדיוק. הבעיה היא רק שלפי זה לא בדיוק ברור מה אנחנו מתרצים פה, כי אז יוצא שהוא כן ברא משהו. הוא ברא איזשהו דבר בשבת. אבל כמובן התשובה היא שמה... בדיוק, נכון, נכון. רק פה אולי במשהו קצת שונה. מה שהקדוש ברוך הוא ברא בדבר הזה, הוא את ההגבלה, כן? את החיתוך, את הקו, את הגבול. מה הכוונה? כן? תארו לעצמכם, אנחנו כולנו רוצים הרבה פעמים שיהיה לנו בית גדול. כן? כמה גדול? גדול, כן? ככל שהבית שלך יותר גדול, אתה מרגיש יותר טוב. המתמטיקאים אוהבים הרבה פעמים להכניס אותנו למושגים, אם אתה אומר גדול, בוא נלך עד הסוף. כן? מה היה קורה? באדם שהיה מגדיל, כן, מתחיל להרחיק את הקירות שלו, כן, להגדיל את הבית, והוא היה מגדיל אותם עד אין סוף, כן? אז מה היה משמעות הבית הזה? התשובה היא שזה כבר לא בית. אם הקירות והתקרה וכולי מרוחקים עד אין סוף, זה לא בית, כי כל הרעיון של בית זה שיש משהו שחוצץ בינך לבין מה שנמצא מחוץ לך. זה הבית וזה החוץ, כן? אבל אם אתה לוקח את הקירות ושם אותם עד אינסוף, זה לא באמת בית. אין שום חציצה בין פנים לחוץ. או תיקחו שולחן. לקחת שולחן. אתה רוצה שולחן גדול, כן? אתה רוצה להריח הרבה אנשים. אתה מתחיל להרחיב את השולחן עוד ועוד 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 ועוד, ואתה ממלא בו את כל העולם. אז אם אתה ממלא את כל העולם בשולחן שלך, אז הוא כבר לא שולחן. כי כל הרעיון של שולחן זה להבדיל בין הרצפה לבין משהו שנמצא למעלה. אבל אם הכל נמצא למעלה, זאת כבר הופכת להיות הרצפה, או זה הופך להיות משטח הייחוס שלך, וממילא זה שום דבר. כלומר, מה יוצר בעצם את הבית שלך?
זה שאתה חותך ואומר, עד כאן, כן, ולא יותר מזה. מה יוצר את השולחן שלך? זה שנניח לקחתי פלטה שהיא אינסופית, וחתכתי אותה ואמרתי, לא, אני לא רוצה יותר, אני רוצה עד כאן. כלומר, מה שיוצר את הדבר, זה ההפסקה, הגבול. ברגע שאתה חותך לו גבולות, אתה מפסיק להרחיב אותו, אז הוא בעצם קיים. וזה מה שכתוב לנו כאן ברש"י. הקדוש ברוך הוא בורא את העולם, העולם הולך ונברא ומוסיף וכו'. לו הדבר הזה היה הולך עד אינסוף, לא היה לנו עולם. מן הרגע שהקדוש ברוך הוא אמר די, וזה אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא, שאמר לעולמו די, מרגע שהוא אמר די, אז כל מה שהוא ברא לפני כן הפך להיות העולם. לפני כן זה היה רק משהו נזיל שהולך ונברא כל הזמן. לכן, מה שנברא בשבת זה לא בריאה, זה החיתוך, זה העמדת הגבול. וזה מה שאומר פה הרב קוק. מה שבורא את העולם, כן, מה שבורא את הדברים, זה המקומות שבהם אתה חותך. כן? אם אתה בא ועושה משהו עד אין סוף, אז הוא לא יכול להתקיים. ברגע שאתה אומר עד כאן ולא יותר מהדבר הזה, אתה בורא אותו. לכן אותו הכוח שבא ואומר כאן ולא כאן, חיוב עד כאן, שלילה עד כאן, כוח הקור עד כאן, כוח החום עד כאן, ושם גבולות, הוא זה שבורא את הכל. זה המושג הגדרה. נכון, נכון, גדר, בדיוק, בדיוק. נכון מאוד, או מפלגה. מפלגה זה... נכון, נכון, נכון. בדיוק, בדיוק. זה מתנגד לתיזה הזו שכל כל המערכת נעה, כל הגלקסיה וכל נעה קדימה במהירות כל הזמן. אולי, זו שאלה מעניינת, זו שאלה מעניינת. אבל גם כשהגלקסיה מתרחבת, למשל, לא נוסף לה יותר חומר. אולי נוסף לה יותר מקום, אבל לא נוסף לה יותר חומר. אז כשהקדוש ברוך הוא... יש מרחב שנברא. נכון, יש מרחב שנברא, ומצד שני, החומר הוא אותו חומר. כן? אז בדיוק עד מתי הגלקסיות ימשיכו להתרחב, ומי ממתי הם יתחילו להתכווץ בחזרה, אני לא יודע, אבל אולי גם לדבר הזה יש איזשהו גבול. כן? לא שצריך לדאוג יותר מדי, כן? זה לא תהליכים בדיוק שקורים מהיום למחר, כן? אבל באיזשהו מקום זה יהיה ככה, ואחרי זה ימשיך להתכווץ. יש לנו נכדים. יש נכדים? זה... נכדים זה אפילו לא מתחיל לגרד את הפרומיל של זה. אז אחרי זה, אז מה הוא אומר? רק בזה ייבנו והתכוננו החיים. ההוראה, סליחה, אני רוצה להוסיף על זה עוד דבר אחד. אחד מהיישומים היותר חשובים למה שנאמר לפני כן, זה נושא של חינוך. בחינוך יש מדי כמה שנים אדם בא ויש לו רעיונות חדשים, לפעמים הרעיונות האלה יפים, ולפעמים הרעיונות האלה רק נראים יפים, אבל הם בעצם מאוד הרסניים. אחד מהרעיונות המאוד מאוד מושכים בנושא של חינוך, היה החינוך החופשי. כן? לבוא ולהגיד, במקום להציב לילד גבולות, תן לו לעשות מה שהוא רוצה. כן? האנשים באו ואמרו, כל פעם שאתה מציב לילד גבול ואומר לו לא, אתה מדכא איזשהו כוח שנמצא בפנים, ולכן הכי טוב שאנחנו נגדל את הילדים בלי להגיד להם לא בכלל. בתרבויות מסוימות, בשנים מסוימות, להגיד לא, זה היה מילה גסה, איך אתה בכלל אומר את זה? אתה בא ואתה פוגע בילד. הבעיה היא שילדים שהתחנכו אצל אנשים שהיו רציניים בשיטה הזאת, גדלו בצורות מאוד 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 לא פשוטות. כי ברגע שאדם אין לו גבולות, אין לו במה להיחז, אין לו איזשהו כיוון, הוא לא יודע עד כמה ומי כמה וכו', ואנשים גדלו עם בעיות לא פשוטות בכלל. אם אין גבול, והגבול הוא המילה לא, או עד כאן, או לא יותר, או דברים אלו... זה מה שקורה היום. ההורים כבר מתערבים בבית ספר, ולא אין שום... נכון, היו פעם אנשים קיצוניים הרבה יותר. גם אותם הורים שמתערבים בבית ספר, בבית, כשהילד עושה משהו, אומרים לו לא. כן? פעם, אני אומר, היו אנשים שהמילה לא נשמעה על פיהם, זה היה ממש חרדת קודש לא להגיד את הדבר הזה, והתוצאות היו מאוד לא פשוטות. מה? נכון, בדיוק, פרא. כן? יהיה פרא אדם, ידוע בכל ויד כל בו.
ההוראה למושג המופשט הזה מהעצמים המצוירים בציור הסכמטי בצבאות השמיים, כלומר, הרי אתם יודעים, למי שעדיין לא ידע, אין באמת תלה בשמיים ואין באמת שור בשמיים והקרב וכו', זה רק איזשהו ציור סכמטי, איזה דמיון, כן? זה דמיון, הייתי אומר, מאוד מפותח, מאוד מאוד מפותח, אבל זה דמיון, לכן הוא קורא לזה הציור הסכמטי בצבאות השמיים, הוא זנב התלה, באשר תלה הוא המסמל שפלות כוח, וכרחל לפני גוזזיה נעלמה. היום במושג המודרני, איך אומרים? כצון לטבח, כן? תלה זה נראה כזה דבר שהוא הולך, הוא לא יכול להתנגד. חוסר ההסתערות והמיית החיים שבין בעלי החיים. והקצה האחרון של כוח השביטה והיעדר הפעולה, הפסק כוח הפועל, כדי שעל ידו יבואו כוחות הסוערים להיות מצומצמים בערכם, הוא זנב של תלה. כלומר, התלה זה הנמיכות, זה העצירה, זה אי העשייה, והזנב של התלה זה הקצה של הקצה של הדבר הזה. מהצד השני, אם אנחנו מתבודדים במזלות, מי הוא זה שמסתער קדימה, אז זה יהיה כמובן, אפשר לנחש השור. אמנם, במקום שיש שביטה והפסק פעולה, איתים חשות בעומדם תרפן הכנפיהם, כן? הוא רומז פה למה שחזל דורשים על המילה חשמל, כן? אנשים חושבים שחשמל זו מילה מודרנית, אז המשמעות שלה היא כמובן משמעות מודרנית, אבל המילה עצמה כבר מופיעה בספר יחזקאל, כן? החיות יש להם כעין החשמל, ומה זה חשמל? אז חזל אומרים, איתים חשות, איתים ממללות, כן? זאת אומרת, לפעמים הן שותקות ולפעמים הן מדברות. אז זה אומר, איתים חשות, הן מפסיקות לדבר, או בעומדם תרפן הכנפיהם, כלומר, הם מפסיקים לנפנף בכנפיים. יש גם כן, עם הדבר הזה, צורך להאדיר פעלים בכוחות הסוערים, שהשביטה ואמירת הדי היא הכנה אל התגברות הכוח ברוב עוז, הוא רישא דאיגלה. מה זה רישא דאיגלה? ראש העגל בכור שורו, ורב תבואות בכוח שור. והעגל, שכוח השור מתלווה עם טל ילדות, ומניעת דעת כל עול והגבלה. למה עגל? כי הוא אומר, עגל זה שור צעיר, כן? הוא לא רק שור, אלא הוא גם לא יודע גבולות, כן? אמנם איזה מושג ראוי להתגבר בהכרה לעניין הכוח המוציא אל הפועל כל מעשה השם הגדול אשר עשה, עושה ויעשה, ואומר כוח ההפסק הצמצום וההגבלה, שהיש והמילוי והמון החיים הם מלאים לעולם מאוצר החיים באור פני מלך חיים ואל שדי, שאומר לעולמו די. כלומר, כל אחד מהכוחות האלה הוא כוח שצריך לשים לו גבולות, לא שם את הגבולות, לא יהיה לך כלום. ואז עיש על בני התנחם, תנחם. הכוחות הגדולים הממלאים את כל חללו של עולם שמידתם היא שאין להם סוף. זאת שאלה מעניינת, האם ליקום יש סוף או אין סוף? אני חושב שגם לשאלה הזאת אין הרבה סוף, מכיוון שיש כאלה שאומרים כך ויש כאלה שאומרים כך, וקשה לעמוד על הדבר הזה. אז הוא אומר, תנחם, או תנחם, סליחה, בנחייה נאמרת על ההנהגה של נחת, מנוחה והשקטת ההתרגשות שאפשר להימצא בצבא גדול, לך נחה את העם, מנחת ונוח. אלמה חסרה, הפעולה ניכרת על ידי חיסרון והיעדר וחלישות של הכוחות, ובזה היא מסדרת ומערבת את העצמים הגדולים בכוח המפוזרים, איש לעברו להיות במערכה, ועל ידי החיזיון מתחזיה, כטרפה דטריף. אז פה הוא מפרש טרפה דטריף מעורבר, כמו ביצים תרופות, כן? ממוזג ומעורב. כי ההסתכלות האמיתית תביננו בינה. כי מה שנשכיל מכוחות היצירה ועצת השם בעולמו, נשכיל אל כוח השביטה וההפסק, שבזה יבוא על מכונו כל הסדר הנעלה, ואשר יאמר בלשון חכמים, יאמר כי הצמצומים והחסרונות, הם יגלו לעינינו החאות כך אלו נוראות. כלומר, שוב, אנשים חושבים שהעשייה היא רק לבוא ולעשות ולהוסיף דברים, והעשייה נעשית גם בעצירה. דוגמה אחת יפה לדבר הזה, לא יודע אם מישהו פה עסק בחינוך גופני, אבל הרבה מאוד פעמים יש אנשים שכשהם מתחילים להתאמן, אז הם תופסים לעצמם איזה מוטיבציה מאוד גדולה, כן, מוטיבציה גדולה, וכל היום הם מתאמנים. והיום לפחות ממה שידוע, אם אתה מתאמן כל הזמן, אתה לא יכול להמשיך בהישגים שלך. אתה חייב לתת מנוחה.
נניח יום כן יום לא, לא משנה, כל בנייה של תוכנית אימונים לפי הדבר הזה, המנוחה היא חלק מהבנייה של הגוף שלך, היא חלק מהבנייה של השרירים ושל כל הדברים האחרים, ולכן העצירה שיש היא חלק אמיתי מהבנייה. גם השינה. מה? זה המשפט הבא שרציתי להגיד. אותו דבר השינה. אם אדם בא ומתלונן על זה שהוא צריך לישון, כן, נפוליאון למשל היה ישן מעט מאוד, כי הוא אמר שכשהוא ישן הוא לא מלך. כן, אז, והוא לא רצה לבזבז את שנות המלוכה שלו. כן, אבל אין דבר כזה. אדם שאיננו ישן או ישן מעט, הוא לא יעיל. פעם בצבא, כן, היו רגילים לא לתת לחיילים לישון. וחשבו שבזה שהם לא ישנים, אתה מחנך אותם להגיע להישגים יותר גדולים מחוסר שינה, והתברר שזה הבל ורות רוח, כמו המשמעת מים והדברים האלה, זה לא עובד ככה. כמו להרים את הסוס. בדיוק, כן, עד שהוא למד לא לאכול ומת. כן? אז הדברים האלה לא עובדים, וזה מה שהרב קוק פה מנסה להראות בכל הדבר הזה. המנוחה או ההגבלה או העצירה, היא חלק מעבודת העשייה. מי שאיננו יודע להציב גבולות, מי שאיננו יודע לנוח, לישון, לנוח בין אימונים, לשים גבול ולהגיד עד כאן, לא יוכל בסופו של דבר לעשות שום דבר, וזה שוב מתקשר למה שאמרנו גם לפניכם, על ויחולו השמיים והארץ, בא השבת ובא המנוחה, וזה מה שבונה בסופו של דבר את העולם. לגבי הדברים האחרים, זה נשאיר אותם לפעם הבאה. הרב לכם ברמזור אדום.